וכל אוויר שאני נושמת היא חסרה לי. כי הכל, הכל בסופו של דבר קשור בצורה כזאת או אחרת אליה. וקשה לי עדיין עם הקבלה הזאת שזה סופי. אני עדיין מחכה שהיא תחזור. אילו נשמת משה בן סניה ויובל בתורית, נשמת המגינה יתן אמן. בית נדם, באמת נדם. כי יובל ומשה היו פה כל כך דומיננטים בבית. היה כלא היה. כאילו אם נעלמו, נעלמו. אוי, איזה כאב, איזה צער, איזה... חור, חור בלב. מה קורה, אוריתו שלי? אני אגיד לך. מהפסגת האושר לתאום הכי שחורה שיש. ממש. אנחנו מתרדים. זה שהכי קשה, ונעבור אותו, נעבור אותו. אנחנו ביחד. שכבר נהיינו... משפחה. מה המשפחה? החיות, לא המשפחה. אני מאמינה שהם למעלה מסתכלים עלינו והם מתמוגגים באושר, לפחות ההורים נשארו ב... ביחד. ביחד, כן. יובל ומשה קבעו להתחתן ב-14 בפברואר, ביום האהבה. הכל כבר היה מוכן. אבל בשבת ההיא הם נרצחו שעה אחת ו-20 דקות אחרי שהגיעו לחגוג בנובה. אתה מוכן עם הזמנות, אתה מוכן עם הכל, עם שבת חתן, עם חינה, עם הכל. וזה אחד הפספוסים הגדולים. ואני כל הזמן רציתי שיהיה לו ילדים, הוא אומר, אבא, אל תדאג, אני אעשה לך פה בגלצ'ה, ירדו פה בגלצ'ה. בסוף זה לא קרה. זה לא קרה בסוף, זה כל העניין. רוצים שאנחנו נעלה למעלה. כן, צריך לנשום. נשום עמוק, כן. בסדר, אנחנו נהיה חזקות. באמת, נהיה חזקות, נעשה את זה בשביל יובל ומשק. אין מה לעשות. קווה שאני לא אתחסק. לא, אתה תסכי, אני פה בשבילך. אני פה בשבילך. הייתה משכה לו מכתבי אהבה בבוקר. אני אוהב אותך יותר. רק סידרתי לה פה את הכל שבוע לפני. את זה היא לבשה בערב חג. פיה הזאת היא הייתה עם ג'ינס שחור. כנראה הלכה איתו, אמרה לי, סוניה, ביי, אנחנו חוזרים לקינוקים, ממש, כן, הופיעה הזאת. זאת אומרת שהם נרדמו, קמו למסיבה. כן. כן. לא חזרו מהמקום הארור הזה. כן, בדיוק, ממש ככה. ממש ככה. מה אתם מתכוונות לעשות עם הדירה? אני צריכה
להבין שאני צריכה לפנות את הדברים, זה כאילו נותן חותמת שזה הסוף. ואני לא מוכנה עדיין לזה, שזה הסוף. אנחנו לא רוצים שיהיה לזה סוף. ממש לא רוצים שזה יהיה לסוף. אני מבחינתי, זה יכול להישאר אנדרטה. היום יום הולדת, יום הולדת. היינו נגיעה מפסגת האושר. כל כך רציתי את הבת שלי ללוות לחופה. כל כך הרבה דיברנו על זה. כשהיינו בבודפסט, היו לנו שיחות כמעט כל הלילה על מה יהיה כשהיא תהיה בהיריון, ואם אני הייתה בחדר לידה, והפחדים שלה, ופתאום אין כלום. וכל החלומות שלי כאימא התנפצו. אני מוכנה לתת את החיים שלי ושהיא תחזור חזרה, כי מגיע לה לחיות. קשרו מהמשטרה למעיין, ששאלו אם למושי יש צלקת. מושי בצירותו נפל, והיה לו איזשהו כזה צלקת פה. כן, ואני אמרתי לבת שלי, הצלקת הזאת היא ש... ש... נתנה להם את האוקיי למושי. וזהו. השאלה המתבקשת הראשונה זה האם הם היו ביחד. והם היו ביחד. ופשוט מישהי באה וסיפרה לי שהייתה איתם במיגונית, וכשהם יצאו מהמיגונית, ירו בהם. הם נרצחו בשלוש דקות לשבע. הסוג של נחמה, אם אפשר לקרוא לזה, שהם היו שלמים, שלא התעללו בהם, שלא ביזו אותם. הם היו לבושים. שזה לא קרה אצל הרבה אחרים, והם היו ביחד. רק לחשוב על זה שלא היה להם לאן לברוח. הכל היה פתוח. כמה היא עבדה מסיבות האלה. פתאום האוויר הופך להיות סמיך פה. כן. הוא מסתכל עליי שם. משה שלי. משה, באנו, משה, יובל. באנו. שום מקום אחר. כי פה הם היו באהבה, בשמחה, באושר מאוד מאוד גדול. והסוף לא היה צריך להיות בצורה כזו. הוא נגמר ב... זה סיפור אהבה שנגמר בעצב. יובל ומשה ברחו מהמסיבה כשהתחילו הטילים. ביציאה הם פגשו את אדם, חבר מהבית מכפר יונה. משה, תראה מה זה, משה. תן לי לראות אתכם, אני רגוע. הסוף האחר שלהם רק מעצים את גודל הטרגדיה. פנייה אחת ימינה ואחת שמאלה חרצה גורלות. לא הייתי ביחד בפנייה, אבל אני פשוט פרססתי להם. אני יכול לשלח פה את הפנייה, ואז כאילו... ימינה, כאילו המשיך, אז אמרתי, מה יש להמשיך לשם, האם כולם חוזרים לכיוון השני.
ושיצרנו, כאילו, שהמשכנו, אז עצרתי באיזה מיגונית. תוך כדי שאנחנו עוצרים, עבר לידי טנדר, מצד שני, מחורר. וזה 10 כדורים, ואז הוא צועק לנו ישראלים. אנחנו אומרים לו, כן, בטח, ואז הוא יורד לנו עם כדור בכתף, עוזרים לו קצת וזה, ואז הוא אומר לנו, הם בדרך לפה, הם בדרך לפה. ישר לא הבנתי כאילו בכלל מה הסיטואציה, עד שכולם קמים בכלל מהאוטו וזה, כל היה אדישות. חייג לי, יובל לא ענה לי, ואני אומר להם כאילו, יש פה משהו, קורה פה משהו. ולא היה לי איך להעביר להם, אז כאילו פרססתי משם, ולא היה ווייז. אז יצא שהתבלבלתי בכיוון הנסיעה, והמשכתי ישר. אבל לא הייתה הזדמנות להרים טלפון, כאילו להגיד, אתם טועים. התקשרתי, לא ענו לי. התקשרתי שהם יצאו מזה, כאילו, הבנת מה אני אומר? הם לא... לפניי אפילו, כאילו, במובן הזה. ואיתם ספציפית, אני כן מרגיש השם, כי הם באו איתי, כאילו... היינו אמורים לחזור ביחד. עדיין, אני זוכרת. בשבעה כל הזמן, המשפט שלך היה שאתה לא מסוגל להסתכל לי בעיניים. כן. ואני כן רוצה שתסתכל לי בעיניים, כי זה מה שיובל הייתה רוצה, ואתה לא אשם בשום דבר, מאמי שלי. כן. יש בזה משהו, אבל זה... אני יודעת שלא היית מסוגל להסתכל. אין אלימה בעולם, לא להסביר איך אצלנו. אבל אתה יכול להסתכל לי בעיניים ולהיות גאה, כי מאוד אהבה אותך. כמעט שנה אחרי, הצלחת לחזור לאיזושהי שגרה מאז? תראי, אני אחרי האסון לא חזרתי לעבודה 4 חודשים, והתבשרתי באיזושהי בשורה לא הכי, שחליתי בסרטן השד. עברתי את הגרוע מכל, כי לאבד ילדים זה לא, זה דבר שלא ניתן לתאר את הכאב, וזה מתגמד לעומת זה. הוא היה בבת עיניים, מה זה? זה היה אוויר לנשימה של הילד הזה. פתאום הכל נדם, הכל נעצר. זה לא... אז באמת כבר הסרטן לא מעניין אותי. בוא נגיד ככה, שזה לא מעניין אותי. לא מסתדר לי ש... הילדה שלי נמצאת מתחת לאבן. זה לא יובל, זה לא מייצג אותה בשום דבר. אני באה לפה רק כשצריך, באזכרות. אני לא עומד, אני כמעט כל יום שישי גם. אני באה, אני מנקה להם, מסדרת, מדברת איתם. לפעמים גם שרה להם. אני מבינה מכל הסיטואציה הזאת של כל בית העלמין שהכל שטויות. מי שהלך, הלך וכולנו נמשיך וכולנו לא היום, בעוד 10 שנים. אני אומרת שהם הפסידו את החיים שלהם וזהו, לא יותר מזה. לא יותר מזה.